יושבים כל המשפוחה, יש כאלו שזה המסורת. חצי משפחה ברצלונה, חצי ריאל מדריד, הם מתחילים לריב ביניהם. לא, זה הכניס, ומה פתאום, הקבוצה לא יותר טובה, מתווכחים, רבים, צועקים. אתה פונה אליהם, אומר להם, חבר'ה, המלחמה לא מתרחשת פה, המשחק לא פה, המשחק הקלאסיקו מתרחש איפה, בברנבאו. שמה, לא פה. שם המשחק האמיתי, שם נלחמים, גם מקבלים כסף על המשחק. אחים יקרים שלי, המלחמה האמיתית היא לא בעזה. זה כאילו, זה, מה שאנחנו רואים שם זה השלכות של המלחמה האמיתית. המלחמה האמיתית היא בין השר של ישמעאל לבין מלאכי מרום שמגינים על עם ישראל. ומי מייבא, מי מביא את הנשק לאותם מלאכים? התהילים שלך, הדמעות שלך, הצניעות שלך, זה מה שמביא את הכוח למלאכי מעלה להתמודד כנגד השרים של ישמעאל. כל מה שאנחנו רואים בעזה, בלבנון, שיגורים, יירוטים, רקטות, בלגן, זה תוצאות של המלחמה של המעלה. מלחמה אמיתית זה עם התהילים שלך. עם הדמעות שלך על החיילים היקרים, לא לשכוח לרגע אחד. יש חיילים כל רגע נלחמים בשבילך, ואתה יושב לי, אוכל לי פיצה, עושה לי הוואנטות, רב לי עם זר. אנשים נלחמים עכשיו בשבילך. הם מחכים לתגבורת שלך, לתחמות שלך, עוד תהילים, עוד קבלה טובה, עוד התגברות. מישהו פגע בך? תגיד, יודע מה? בשביל החייל. תגיד את השם של חייל שאתה מכיר. בשבילו אני מוכל. בשבילו השבת אני שומר. רק בשבילו. אתה תראה שיהיו לו ניסים ונפלאות בעזרת השם.